בסופו של יום, אם אני צריך להגן על הילדים שלי, ואני מעסס רגע עוד שנייה, כי אני לא ברור לי מה קורה, אם מותר לי, לא מותר לי, מה יקרה לי אחר כך, סיכנתי את החיים שלי ושל הילדים שלי. אופק, מה העניינים? מה קורה, חבר? ענוג לראות אותך. אתה יודע, אני זוכר שדיברתי איתך, עוד לפני שהתחלתי לעשות את התכנים בכלל, אמרתי לך, אני הולך לעשות תכנים לחמושים, יש פה שוק, יש לנו 200,000, היה לי אג'נדה שלמה, 200,000 אנשים חדשים, צריך להעביר. ואז התחלתי לעשות את התוכן, התחילו להגיע אנשים, התחילו להגיע עוקבים, ויש משהו שחוזר בלי הפסקה, כל הזמן, ושאלות שאין לי מושג לענות עליהן, כי אני לא בעל מקצוע. שאלות משפטיות, מה אני עושה עם הנשק, אם קורה מצב כזה, מה אני אמור לעשות? קודם כל זה שאנשים מתחילים לחשוב ולשאול שאלות, זה כבר טוב. הסיבה שאני רציתי לקיים את השיחה הזאת, זה כי מבחינתי אתה אוטוריטה בתחום. אני שם לב לתוכן שלך, רגע, נגיד, למי שלא מכיר, נגיד שיש לך זה ארגון רשמי, או אזרח חמוש, או שזה הפודקאסט? הפודקאסט, פרויקט שעשינו מהמשרד. אוקיי, אני מבחינתי נחשפתי אליך, כשראיתי בן אדם ששם לעצמו מטרה, וגם כתוב לך בביו, שאנשים יוכלו להגן על עצמם, בלי לפחד ממערכת המשפט. זאת אומרת שחוץ מלהגן על עצמם, מקצועית, לראות נכון, מטווחים, חידוש קשר, הדק, כל הדברים שאני מתעסק איתם ביום יום, יש פה היבט שלם שהוא דרמטי, ההיבט המשפטי, ההיבט של, קרא לזה מצד אחד כסתח, ומצד שני כסתח של בטיחות. אז קודם כל, אני רוצה לשמוע למה נכנסת לאירוע הזה. למה החלטת להקדיש כל כך הרבה מהמרץ שלך לדבר? בול, שמע, באתי מהמערכת. הייתי בפרקליטות איו"ש כמעט 7 שנים. שמה שהייתי, התעסקתי גם עם הרבה, עמדתי לדין גם הרבה אנשים שהם בצד הלאומני של המפה. אז פתאום ראיתי את האבסורד שאני מסתכל על מחבלים ועל עבריינים, שהם עושים איתנו צחוק. אומרים את הדברים כמו שצריך, מבינים את החוק יותר טוב מהרבה עורכי דין. והצד של האנשים הטובים שבחיים לא היו בחקירה, וחושבים שלפי המוסר שלהם ולפי מה שהם יודעים על החוק, הם עושים הכל כמו שצריך, הם פתאום תיקים פתוחים, אין להם רישיון נשק, יש להם סנקציות מהמדינה, וכל פעם זה כזה סיפור טרגי שכזה. עכשיו, כשאני באתי בהתחלה, אני זוכר את עצמי בתור תובע צעיר, שאלתי את עצמי, רגע, מה קורה פה? אמרו לי, שמע, זה המשטרה מביאה תיקים לא טובים. שאלתי במשטרה, אמרו לי הפרקליטות. אתה מסתכל בחוץ, אומרים לך, הפרקליטות כאלה, המשטרה כאלה, לא, כל האצבעות מצביעות לכל אחד למקום אחר, ובסופו של יום, אתה יודע, אם האזרחים ידעו מה קורה פה בפנים, לא רק מה שכתוב בחוק, אלא מה קורה, אז דברים כאלה לא יהיו. עכשיו, זה מהחוויה האישית שלי. לאורך השנים שלי שמה, אני גם נתקלתי במקרים יותר מצערים, שאני לא הולך להזכיר בדיוק את השמות, בגלל צנעת הפרט של אותם אנשים, הרבה פעמים זה עלה בחיים. זאת אומרת שעכשיו, אם יש לי איזה סיוט משפטי, נפתח לי פה תיק, זה באסה, זה הורס את החיים, זה יכול להיות הרבה כסף, זמן, אנרגיה. בסופו של יום, אם אני צריך להגן על הילדים שלי, ואני מעסס רגע עוד שנייה, כי אני לא ברור לי מה קורה, אם מותר לי, לא מותר לי, מה יקרה לי אחר כך, סיכנתי את החיים שלי ושל הילדים שלי. ויש אנשים שנהרגו להם ילדים בגלל הדברים האלה, והכאב העצום הזה, בדיעבד אתה אומר, טוב, מבחינתי היה לשבת בכלא, אבל אנחנו לא מבינים כמה זה מסכן. בשנייה שיצאתי, אני לקחתי לעצמי כמטרה, אמרתי, מעבר לעבודה, לא משנה איך זה קורה, אני רוצה להנגיש את מה שקורה בפנים במשטרה, בפרקליטות, עבדתי עם רוב התחנות במדינת ישראל, עברתי ממש בשביל לראות רגע מה קורה ככה אצלכם, גם הפרקליטות, צפון, דרום, מרכז, אתה רואה שאין אחידות, ואתה רואה שגם במה שבית המשפט נותן לנו, מה שנקרא מנחה אותנו, זה לא באמת ברור שאפשר להסביר את זה במצגת של 20 דקות בהכשרה. זה יותר מורכב, אמרתי, טוב, אני לוקח על עצמי לתת את הכלים האלה לאנשים, כי יש איזושהי הרגשה שכל פעם שאתה תהיה אגרסיבי, אתה חשוף. אחי, אתה חשוף, זהו, הלך הנשק, הלך הכל. ואם אתה בן אדם שהוא עם עבר נקי, זהו, אתה חייב להיות טלית שכולת חלק. אז לא, החוק מתיר לנו להיות אגרסיביים, והחוק מתיר לנו לראות באנשים, והחוק מתיר לנו לעשות הרבה דברים. אנחנו רק צריכים, א', לדעת מה החוק אומר, וב', וזה הדבר החשוב שפה רוב האנשים נופלים, לדעת איך להסביר את זה. כן, זה המוטו שלי. האמת שאחד הדברים בסרטונים שלך, אתה תמיד אומר שזה חשוב מאוד לפעול כראוי באירוע, אבל אם לא ידעת להסביר את זה, אם תגיע אחר כך, ירית במצב שהוא מוחלט, הוא בסדר, אתה כל כך בסדר, אבל הגעת לשוטר, וכשהגישו עליך תלונה, הדבר ראשון, או אפילו כשהגעת, הדבר ראשון שבאת ואמרת זה, יריתי בו 3 כדורים למרכז מסה, ואז חיכיתי למשטרה, ואתה לא מסביר למה ירית בו 3 כדורים למרכז מסה, אז מבחינתם זה שם התחיל האירוע. כן. הייתה סכין, איפה הסכין? איפה כל הסיפור? אתה אומר שהייתה סכין, איפה היא? זאת אומרת, אם יש לקח אחד שבן אדם שצופה בזה לוקח איתו הביתה, זה כשאתה מספר מה קרה, תספר איך הגעת לשם, למה את הנקודה שלך, מאיפה אתה הגעת ומה אתה ראית. כן, להבין שאף אחד לא יודע מה עובר לך בראש, אנחנו אומרים את זה, וכל מילה שלך נכתבת. עכשיו, אני מסתכל על זה כי אני מגן על המשפחה שלי, אני אוהב את המשפחה שלי, בין אם אני אזרח חמוש או לא אזרח חמוש. אם אני בתור אזרח צריך להשקיע, אולי
שעה, אולי כמה שעות מהחיים שלי, בשביל רגע להבין בצורה בסיסית מה מותר לי ומה אסור, אני באמת חושב שזה כאילו no brainer. צריך לעשות את זה בלי לחשוב על זה, ואנשים מוצאים פה, וצריך להוציא כספים על אימונים, וצריך ללכת להתאמן ולהיות מוכן, לא משנה בין אם זה פיזית, בין אם זה עם כדורים, בין אם זה בהכשרות מסוימות, אבל הבסיס, אני רוצה לדעת מה קורה פה, ואני לא רוצה לפחד מהמדינה, והרבה פעמים, אם אתה לא יודע מה קורה, המדינה מתהפכת עליך, לצערנו. יש תופעה שאני חושב שכדאי שנצלול אליה, היא יכולה לפגוש בכל מיני מקרים. רישיונות הנשק שיש לנו לכולנו, בין אם על תבחינים של מילואים או תבחין של מקום מגורים, הם לא מבוצרים לנצח, זאת אומרת, כמו שהם השתנו תבחינים לטובה, יכולים להשתנות תבחינים לרעה או כל מיני דברים אחרים. תמיד. ויש תופעה אחת שאני חושב מעניינת כל בן אדם שהוא אזרח חמוש של תלונות שווא, של הסיכוי שמישהו יבוא ויגיד עליי, ראיתי שבגלל שהוא יודע שיש לי אקדח, אגב, זה אחד הסיבות ששקלתי ברצינות לא לעשות תוכן שאומר לכל העולם שיש לי אקדח, בגלל שזה קצת מקל על אנשים. אני לוקח, אני מה שנקרא taking this shot בשביל העניין, כי באמת חשוב להנגיש את הדבר הזה. מה יכול לעשות בן אדם, או איפה יכול לפגוש אותנו הדבר הזה של תלונות שווא, ומה אנחנו יכולים לעשות כדי להתמגן עד כמה שאפשר מהדבר הזה. שמע, התלונות שווא, מאיך שאני רואה את זה, ואני גם יוצא מנקודת הנחה שמי שקרא לו מקרה כזה, והוא פנה אליי, אנשים שהגיעו אלינו למשרד, גם בתור לקוחות, או בין אנשים שעוקבים אחרינו, זה אחוז מאוד מאוד קטן ממה שקורה בפועל. היום אני אומר לך, זו תופעה. זו תופעה שקורית כל הזמן, ובשביל להתמודד איתה, אנחנו צריכים להבין שני דברים. דבר אחד, שום דבר לא הרמטי. זאת אומרת שעכשיו, לא משנה כמה זה לא יהיה צודק, אם יהיו 3 אנשים שילכו ויגידו שעשיתי משהו, יהיו מוכנים לשקר בעדות על זה, ולי לא יהיה איזה משהו שמפריח את העניין שלהם, יש לי בעיה. אז זה מוביל אותי הדבר השני, של לחשוב על תיעוד בשגרה, אוקיי? אני עכשיו רבתי עם בן אדם בכביש, יש לי מצלמת רכב, ראיתי עוד מישהו לידי, מספיק שאני אקח את המספר של מי שלידי, גם לא קרה כלום, גם לא הזמינו אותי למשטרה, גם לא עשו לי שום דבר. בדרך כלל אם יגישו נגדי תלונת שווא, זה לא יהיה משום מקום. עכשיו, אם אנחנו מפתחים לעצמנו איזשהו חוש ריח לדבר הזה, אנחנו יכולים להסתדר ברוב המקרים. אם זה לא תיעוד של מצלמות, זה עדי ראייה. אם זה לא עדי ראייה, זה תיעוד שלנו בעצמנו. אני רואה שמישהו ממש מנסה לריב איתי ואין לי יכולת ללכת ממנו, זה נפיל את הרקורד בכיס בפלאפון, ואז אני אוכל להוכיח פגמים אחרי זה, אם יבואו, לא משנה, גם יבואו 12 אנשים, כל החברים שלו, כל המשפחה שלו יבואו ויאמרו שהיו שם. אז זה בשביל לשמור על עצמכם. הרמטית, אין מה לעשות, זה מערכת החוק, הצדק לא תמיד יוצא החוק. ואנחנו רואים שיש הרבה עבירות שאם התיק נסגר מחוסר ראיות, או מחוסר עניין לציבור, נסיבות העניין לא מצדיקות העמדה לדין בכללותן, אז אנחנו רואים שגם בהם, הרבה פעמים אחרי בחינה של המשטרה, אם יש חשד שאתה מהווה סכנה כלשהי, אז אנחנו ניקח לך את הנשק. עכשיו, אני חושב שזה חשוב שלמשטרה יש את הסמכות הזאת. אז אנחנו רואים אני לא כל כך מסכים עם הרציונל, אבל אנחנו כקולקטיב, כמדינה, כן, יש אנשים שלא הייתי רוצה שיהיה להם נשק. מה? יש פה משהו שהמשטרה לא עושה, המשטרה לא מנמקת. למה אנחנו מוציאים את זה? אז אין בעיה שעכשיו, אתה יודע, יש לי נגדך תיק סגור, זאת אומרת שיש לך את חזקת החפות במדינת ישראל, שנראה לפעמים ששכחנו אותה, אז בסדר, שהם יכולים לעשות את זה גם בלי שהורשעת במשהו, אבל אני חושב שלכל הפחות גם שזה מעוגן בחוק, חוק סדרי מינהל, אתם צריכים לנמק את זה, והם לא מנמקים את זה, אנחנו רואים כרגע שזה הבעיה הגדולה ביותר, וגם בבתי משפט. אז הקצה הרחוק מאוד של הדבר הזה יכול להיות עולמות הפשע, הפרוטקשן, נקרא לזה ההתיישבות הכפרית, המקומות שבו האנשים חמושים, כי זה האמצעי הגנה כמעט יחיד שלהם למשטרה, עם סיכוי להגיע לבתים שלהם בזמן אמת, בזמן הרצוי, זה הדרך היחידה שלהם להגן, כן. והאויבים או היריבים או הפושעים שסביבם יודעים את הדבר הזה, ומפעילים שיטות כאלה. אני יכול להגיד, אני אקרא לילד בשמו, יש לך גם, אתה רואה את זה גם בדרום וגם בחוות ביהודה ושומרון, בדברים שאני מטפל בהם אישית, לא יכולים להגיד לי שזה לא קורה, הרבה פעמים אנשים אומרים לי זה לא קורה. יש לך ארגוני שמאל קיצוני, ויש לך ממש התארגנויות של, ספציפית אצלנו זה היה מהחברה הערבית, אבל אתה רואה שיש לך התארגנויות, שאנשים שיש להם אינטרס נגד החווה, שיש לי אינטרס לקחת פרוטקשן, אי אפשר לקשר את זה ראייתית, בתור הפרקליטות אני אומר לך. וכן, יעשו לך צבר של תלונות על איומים, ובסוף ייקחו לך את הנשק, ואז שהם יבואו לעשות משהו, חס וחלילה, אתה תהיה בלי נשק. אז מה עושים? אנחנו עובדים גם במסדרונות הכנסת, גם מול שרים רלוונטיים, בשביל לשנות נהלים, תקנות, חוקים. כרגע מה שאפשר לעשות, זה לעשות מה שהעבריינים עושים. ללמוד מה החוק אומר, ולדעת לשחק את המשחק כמו שצריך. אפשר כל היום להתבחן, אני כל הזמן, כל פרק אומר את זה, אל תשנאו את השחקן, תשנאו את המשחק. אפשר כל פרק להתבחן. שמע, לא עשו לו כלום, במדינה הזאת לא עושים לגנבים כלום, לא עושים למחבלים כלום. רגע, אולי אני יכול לעשות משהו בתלונה שלי למשטרה, או שאני נותן את הגרסה שלי, ולגרום לזה שיעמידו אותם לדין. ולגרום לזה שלא תהיה פה תלונת שווא, ולגרום לזה שהם יפחדו לבוא אלינו,
כי אחרי פעמיים, אנחנו נתנו למשטרה ולפרקליטות את הדברים על מגע של כסף, ואי אפשר להגיד לנו עכשיו, תשמעו, אין מה לעשות, הוא יצא מזה. או אין מה לעשות, תשמעו, יש לכם תיקים, אי אפשר להגיד שאתם לא מעניינים. זאת גישתי, זה המפעל חיים שלי שאני מנסה לקדם כרגע. יש לנו עכשיו קרוב ל-220,000 חמושים חדשים מהשנתיים האחרונות. רובם, כמוני, יורים בקבלת הרישיון, ברענון, בחידוש, שאר הזמן הם לכל היותר נושאי נשק, אבל בתודעה הם לא אזרחים חמושים, והם בוודאי לא לוחמים אזרחיים או כל מיני ביטויים כאלה. מדובר על אנשים שיש להם אקדח על החגורה, ומעט מאוד מקדישים לזה מחשבה. המטרה העיקרית הכי גדולה של הסדרת תוכן שלי, זה שכל אחד מהם, או כמה שיותר מהם, יוסיפו עוד קצת, א' תודעתית, כי לדעתי זה אחד הדברים הכי משמעותיים, 2 אימונים, ו3 ידע במובן הכי טכני, אז זה אומר ידע משפטי, ובשביל זה אני רוצה לשאול אותך מה הם 2-3 דברים הקצרים, המהירים, החשובים, עקרונות הברזל המשפטיים, שהיית אומר להם, תתמקדו בלשמור אותם קבוע. אז ככה, אני יכול לחשוב כזה, מה שקופץ לי לראש. דבר ראשון, דבר הכי בסיסי שיש, אם יש לך נשק על החגורה, ואתה לא סגור עד הסוף, מה מותר לך ומה לא מותר לך לעשות, עדיף שתלך, תפקיד את הנשק ותוותר על הרישיון. בסדר? תלמד את החוק, תדע מה מותר לך, מה אסור לך. דבר שני, להימנע מתסריטים, שזה מה שאנחנו רואים כל הזמן מהצבא, כל פעם אני שומע משהו אחר. אבל להימנע מתסריט שאני אומר, טוב, המחבל רץ אליי עם הסכין למעלה, ואז אני יכול להוציא, לא. בשנייה שלא יקרה משהו בול כזה, זה טבע האדם. כל מי שהיה בספורט לחימתי, יגיד לך את זה, אם אתה עכשיו עובד על תסריט כל פעם, בשנייה שקורה משהו שהוא קצת לא בתסריט, פתאום המוח קופא. אז להימנע מתסריטים, להבין מה החוק אומר, ודבר שלישי, יותר מהכל, יש כאלה שיחשבו שאני משוחד, כי אני עורך דין ואני אומר את זה, אבל תבינו את החומרה של מה שיוצא לכם מהפה. לא רק בחקירה שצריך להתייעץ עם עורך דין לפני החקירה, זה ברור, ולחשוב כל דבר אחרי שאתם יורים, אבל אם עכשיו אתם מתקשרים 100 ומודיעים שקרה משהו, ואתם בטירוף, תבינו שכל מה שאתם אומרים מוקלט עכשיו. תבינו שגם אם עכשיו אתם תגידו את הכל בחקירה, יכול להיות שהגרסה שלכם תיפגע, אם תגידו עכשיו שטויות, או תדברו עם התקשורת. עכשיו, משהו שהרבה אנשים לא יודעים, שיכול להיות איזה פנינה ככה לתת למי שצופה בנו, בהכשרה של מוקדניות 100, הם מכשירים אותם גם ב-100, גם במד"א, לגרום למדווח להמשיך לדבר, אוקיי? הם ייתנו לך יוציאו לך עוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים, והרבה פעמים זה גם חשוב. שאתה מסתכן בכתב אישום אחרי שירית, אולי עדיף שלא אתה תתקשר למשטרה, עדיף שתיתן למישהו שלידך, גם מבחינה טקטית, שאתה רוצה עכשיו לא להיות בטלפון, אתה רוצה לטפל את האירוע, תגיד לו מה לומר להם, ואז שהוא יהיה איתם. והדברים שהוא יגיד, פחות יספחו אותך אם הוא ידבר שטויות, מאשר עכשיו אתה תבוא ותגיד את הדברים, אחרי זה בצורה שקולה במשטרה. שמעתם? להתקשר למשטרה חשוב, לא לבן אדם ליד. היו לנו כל מיני אירועים בתקופה האחרונה, ששאלתי אותך גם בפרטי, כי אנשים שאלו אותי, פה זה הכלב שלא רע בחריש, אני בכוונה לא נכנס רגע מקרים הספציפיים, לוויכוחים המסוימים שהיה בין האי בעל הכלב והיורה בכל המקרים האלה, אלא לעיקרון. העיקרון חוזר פעם אחרי פעם, שהאקדח שקיבלנו, הרישיון, אומר במילים מאוד פשוטות, כמוצא אחרון. זאת אומרת, אם זוכרים רק משהו אחד, מתוך כל הנושא המשפטי של הנשק, זה לזכור שזה כמוצא אחרון. קודם כל, חשוב להבין, מוצא אחרון זה איזשהו כלי עזר שעוזר לנו ככה לקחת את 6 תנאים שהחוק בעצם אומר, בחוק לא כתוב מוצא אחרון, אוקיי? תגידו לך הרבה דברים אחרים, אנחנו רואים שזה מהפסיקה, וזה הרבה פעמים משיק לזה. יש תקיפה שלא כדין, סכנה מוחשית, מיידיות, נחיצות, פרופורציונליות, ואי כניסה למצב בהתנהגות פסולה. הם אומרים, זה כללי כזה, צריך להבין אותם לעומק, בשביל זה גם עשיתי את הפודקאסט, הפרק הראשון בפודקאסט מדבר רק על זה, אני כל פעם מפנה אנשים אליו, אבל חשוב לדעת את זה. עכשיו אני אגיד ככה, מבחינת מוצא אחרון, אם אנחנו מבינים שזה לא קשור באמת, אני אומר את זה תכלס, כן, פרקטית, זה לא חשוב באמת, אם זה באמת היה מוצא אחרון. כי תמיד יוכלו להגיד לך, למה לא עשית פליק פלק באוויר, קפצת מעבר למכונית, עברת מתחת לתעלה בכביש הראשי, ואז נסוקת מהאירוע, למה לא עשית את זה? למה היית חייב להוציא את הנשק? מוצא אחרון, זה מהעיניים שלי, תשפטו אותי בהתאם למציאות שאני מתאר שראיתי, אם זה תלוש מהמציאות ברור שלא, אבל אם אני יכול להסביר שזה מוצא אחרון, אם אני יכול להסביר את זה בראש שלי, אז אני בסדר. ומוצא אחרון זה המוצא האחרון שאפשר להצדיק אותו, שכל הדברים שבאו לפני זה בסולם תגובות, אם הייתי נותן לו סתירה הוא היה דוקר אותי, הם היו קופצים עליי והורגים אותי. אם הייתי בורח, אז הם היו תופסים אותי מאחורה. אני צריך להסביר את זה, זה לא שזה משהו שהוא לא רחוק מהמציאות, צריך להסביר את זה, בשנייה שהסברתם את זה אתם בסדר. תענוג של שיחה, אחי. תודה רבה, חבר. אנחנו נבוא עוד פעם, נעשה את זה עוד הפעם. אני כבר אומר לכם, אם ראיתם את הדבר הזה, רוצו לעקוב אחרי הפודקאסט חמוש בארצנו של אופק, אני מפנה לשם כל הזמן, ופשוט אמרו לי, אתה חייב לעשות את הפרק בעצמך, כי זה העמוד שלך, אז אתה צריך כאילו שיהיה אותך גם בתוך הדבר, אז אני לא האירוע פה, ובעזרת השם, שיהיה לנו יותר חמושים בארצנו, ושכל אחד יהיה יותר מאומן,
ויותר מיודע מה הוא אמור ולא אמור לעשות, ואני מאמין שיהיה.